שלום לכולם, זה סטפן פיטוסי, וכאן אני רוצה להסביר לכם על איך לעשות רפרקציה בשביל פציינטים בעלי ראייה ירודה. הרי רפרקציה קצת שונה מהרפרקציה הרגילה. אני אראה לכם שהרפרקציה הזאת היא דומה של הרפרקציה הרגילה, אבל אנחנו נשנה כמה דברים כדי להתאים לרגישות של הפציינטים האלה. אז שלב הראשון הוא לעשות רטינוסקופיה או אוטורפרקטומטר. זה ייתן לנו בסיס על מה לשים במסגרת בדיקה. הרי רפרקציה של פציינטים עם ראייה ירודה, אנחנו משתמשים במסגרת בדיקה ולא בפורופטר. ואז כאשר שמנו את המחשם הזה במסגרת בדיקה, נמדוד חדות ראייה ואז נתחיל לעשות בספיר, נשתמש בשיטת J&D שתכף אני אסביר. ואז לאחר מכן אנחנו נראה איזה כוח JCC עדיף להשתמש לפי החדות ראייה של הפציינט. אז כאשר שמנו את המרשם במסגרת בדיקה, אנחנו רוצים לבדוק את החדות ראייה. ולפי החדות ראייה הזאת, בוא נגיד כאן, אנחנו ניקח את המספר הזה ואנחנו נחלק אותו ב-30, וזה מה שייתן לנו את ה-JND. מהו ה-JND? JND עומד בשביל Just Noticeable Difference. זה השינוי ברפרקציה הכי קטנה בו פציינט יכול להבדיל שכן יש שינוי. לדוגמה, הפציינט שרואה ברור יכול להבדיל בין רבע דיופטר, אתם מוסיפים קליק של רבע דיופטר, הוא אומר, או, עכשיו זה מטושטש, אז ה-JND של הפציינט הזה זה יהיה רבע דיופטר, אבל ככל שהחדות נהיית יותר ויותר ירודה, אז ה-JND הזה יגדל. אז במקרה הזה, אנחנו לוקחים את המספר הזה ואנחנו מחלקים אותו ב-30, אז בוא ניקח דוגמה. אם לפציינט יש ראייה של 6-60, אני לוקח את ה-60 הזה, אני מחלק אותו ל-30, וזה נותן לי JND של 2 דיופטר. מאוד פשוט. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שעכשיו לפציינט הזה מעל המרשם שיש לו במסגרת הבדיקה, אני אציג לו עדשה של פלוס אחד, ואני אשווה את זה לעדשה של מינוס אחד, ואני אגיד לו מה הכי טוב. בוא נגיד שלפציינט הזה הוא החליט על מינוס אחד יותר ברור, אז אם החדות נשארת אותו דבר, אז שוב פעם אני אעשה פלוס או מינוס אחד, אותו JND. אם החדות התקדמה, לצורך העניין בוא נגיד שהחדות התקדמה ל-6-30, אז שוב פעם אני יכול לסדר את ה-JND עכשיו, לדייק אותו כי החדות כן התקדמה. אני לוקח את ה-30, מחלק אותו ל-30, ושוב פעם, זה נותן לי JND שהוא דיופטר אחד. זאת אומרת שעכשיו, השינויים, השני הדשות שאני אראה לו, זה אחד, זה יהיה פלוס חצי, והדשה השנייה זה יהיה מינוס חצי. וכו' וכו', עד שאתם מגיעים למצב שבו הפציינט יגיד, שני הדשות נראות אותו דבר. וזה אומר שהגעתם לבסט פיר שלכם. כאשר סיימתם את זה, עכשיו אתם עוברים לבדיקה של ה-JCC. אז איזה כוח JCC אנחנו נשתמש? כי עכשיו אנחנו משתמש ב-JCC ידני כמובן, כי זה במסגרת בדיקה. אז אם החדות ראייה היא 6-12 או יותר טוב, אתם רוצים להשתמש ב-JCC שהוא פלוס מינוס רבע דיופטר. זה יתאים לחדות הזאת. אם החדות היא בין 6-15 ל-6-30, אז אנחנו רוצים להשתמש ב-JCC שהוא פלוס מינוס חצי דיופטר. ואם החדות היא יותר גרועה מ-6-30, אנחנו נשתמש ב-JCC שהוא פלוס או מינוס אחד. כאשר סיימתם את זה, אתם יכולים לחזור על הבספיר, ואז עכשיו להתחיל לדייק, האם החדות התקדמה בעזרת ה-JCC? אז שוב פעם, תחשבו את ה-JND, ותראו אם יש אפשרות להתקדם עוד יותר. וכאשר סיימתם את הבספיר השנייה, אז זהו, סיימתם את הרפרקציה שלכם. שיטת JND היא באמת שיטה מאוד קלה לשימוש, ויכולה לעזור לכם כאשר אתם לא בטוחים, או כאשר אתם קצת מתלבטים על איך להתקדם, או אם אתם מתחילים להתעסק בפציינטים של ראייה ירודה, אז אתם יכולים להשתמש בשיטה הזאת. זהו, שיטה די פשוטה. אני מקווה שנהנתם, שלמדתם משהו חדש.
שיהיה לכם יום טוב, שבוע טוב, ו-happy refraction. ביי ביי.